שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 14 לאפריל ל-21 באפריל 2018. איך השמיים מתייחסים אליכם? דיברתי עם חברה שקוראת בטארות, היא אמרה לי, וואו, כמה שבועות האחרונים מרגישים כמו כל כך הרבה זמן. לגמרי ככה, לגמרי ככה, לפחות מבחינתי. בואו נראה מה יש לנו בשמיים השבוע, ויש לנו מעברים מאוד חשובים ומרכזיים השבוע בשמיים. לא נוכל להאריך בכולם, ניסיתי לרכז את החשובים ביותר כדי להשאיר את זה גם קצר וגם קולע. אז ביום שבת הזה, 14 לחודש, יש לנו יופיטר במשושה לפלוטו. זה סוג של השפעה שהיא יותר עדינה באופי שלה, היא לא כל כך מורגשת באופן חד כמו ההשפעות אחרות. היא השפעה שהיא יותר קשורה אליי ואל אנשים נוספים שמסביבי. כלומר, זה לא השפעה שלי לבד, זה משהו שאנחנו חווים יותר בקבוצות, וזה בעצם השפעה שמעניקה לנו את הכוח להתמודד. את הכוח להתמודד אולי ביחד, יחד עם אנשים שחושבים כמונו, מבינים את אותם דברים שאנחנו מבינים, מחשיבים כבעלי ערך או בעלי חשיבות, את אותם נושאים שאנחנו מעריכים. ורוצים לקדם את אותם פתרונות שאנחנו רוצים לקדם. יחד לקבוצות האלה יש הרבה מאוד כוח. מרס גם עומד במשושה לנפטון. זה עוד פעם איזשהו כוח שהולך להמונים, הולך להמון, כוח של ביחד, כוח שהוא הרבה יותר עדין, והוא גם מצוין לכל מה שקשור בנושאים רוחניים, בנושאים אמנותיים, בנושאים של השראה. זה זמן שיכול להיות מאוד פורה מבחינה אמנותית מהדברים האלה, גם מבחינה חברתית. הירח עומד על מרקורי ביום שבת בצהריים, הרבה דיבורים, שימו לב שאתם מדברים על דברים ענייניים ולא סתם מבלבלים את השכל, הוא גם במרובה לשבתאי, ולכן גם אם אתם מבלבלים את השכל, אל תהיו קשים מדי עם עצמכם או עם אחרים שמבלבלים את השכל בסביבתכם. ב-15 לחודש, האמת היא שזה בין ה-14 ל-15, וזה לא כזה משנה, אנחנו מרגישים את זה לכל אורך התקופה האחרונה, ההיג'יה, אלת הבריאות, אלת ההיגיינה, אלת הניקיון שבעצם מביא לבריאות. כלומר, רמת התחזוק הנכון שמשמרת את הבריאות, שמשמרת את התקינות, את האיכות, אלת הבריאות הזאת, ההיג'יה, שדרך אגב המילה היגיינה מגיעה משמה ההיג'יה, או ההיגיה בעברית, וההיג'יה או ההיגיה עומדת בצמוד אל נפטון, אל הים. וכאסטרולוג, זה לא פלא בעיניי שאנחנו מבינים לאחרונה, אני לא יודע אם גם הפיד שלכם בפייסבוק מוצף, מה שאנחנו מבינים לאחרונה מה מצב המים בעולם. מה מצב האוקיינוסים, מה מצב הנחלים, מה מצב החיות שחיות בתוך אותם, בתוך אותו נוזל שחשוב כל כך לכולנו. כאיזשהו סיגנל, כאיזשהו איתות הכי בסיסי אולי למצב שלנו באופן כללי על פני הכדור. אז ההיג'יה, אלת הרפואה וההיגיינה, עומד בצמוד אל נפטון, אל הים, גם המקום שאחראי על ההתנהגות שלנו כהמון, של הציבור, של העולם באופן כללי, כעולם, כיקום. הוא גם אחראי על החיות, חיות הבר. ולכן כל העולם הטבעי כרגע, הנושא של רפואת העולם הטבעי, הנושא של רפואת העולם, הנושא של רפואת המים, עומד במרכז סדר העניינים, לפחות במרכז סדר העניינים של אנשים שהם מודעים, שפתאום נחשפים לכמה המצב הזה כל כך היום ונורא, כל כך יותר גרוע ממה שיכולנו אפילו לתאר או לחשוב. רק לאחרונה ראיתי שמיקרופלסטיק, חלקיקים קטנים מאוד, מיקרוסקופים של פלסטיק שנושרים מכל דבר שעשויים מפלסטיק בעצם בעולם, והרבה פעמים גם מבגדים שלנו שעשויים מלייקרה, מפליז, מכל בד שהוא סינתטי. כל פעם שאנחנו שוטפים אותם, כל פעם שאנחנו מחפשים אותם,
משתפים לתוך המים מיקרופלסטיקים שמגיעים אל הים, מגיעים אל מי השתייה שלנו, מגיעים אל המלח שלנו, מגיעים אפילו אל דבש, מגיעים אל כל הדגים, מגיעים אל כל החיות. בעצם חודרים לנו אל תוך הבשר, חודרים לנו אל תוך ה-DNA, חודרים לנו אל תוך הגוף, וכמובן גורמים לנו לתחלואה סרטנית. אז הכל בסוף חוזר אלינו וחרה בידינו. אז בואו נשים לב באמת לאיך שאנחנו משפיעים על העולם הזה. בואו נצמצם ככל הניתן את הצריכה של חומרים לא טבעיים, נצמצם ככל הניתן את הפסולת שאנחנו משאירים אחרינו, את טביעת הרגל שלנו. אלה הימים שבהם הטיפה מבינה שהיא האוקיינוס, שהטיפה מבינה שרק היא, רק היא וטיפות כמוה מרכיבות את הדבר רחב הידיים וחסר השיעור הזה שאנחנו קוראים לו האוקיינוס, ובמקרה שלנו היקום. וכתיב אותה טיפת מים אחת, טיבו של אותו אוקיינוס. אל תסתכלו החוצה על אחרים, תסתכלו על מה שאתם עושים בביתכם. ואני מדבר על כך גם בתרתי משמע, מה אתם עושים בביתכם פנימה, כי זהו ביתכם הראשון. אל תסתכלו על מה עושים אחרים, תסתכלו מה אתם עושים ביתכם פנימה. אני גיליתי שאני יותר מדי עסוק בלכעוס ולרטון בחיים שלי. ואני עובד קשה כדי לעשות את עצמי טיפוס פחות רוטן ופחות כועס. ואני מגלה שיש לי כל כך הרבה עבודה עם עצמי, יש פה כל כך הרבה עבודה שצריכה תיקון. שלפעמים אני מרגיש קצת אגואיסט, שאין לי זמן לחשוב על תיקון של אחרים. אבל זה רק מתוך הבנה שאם אני רוצה לשנות את העולם, אני חייב לשנות את עצמי. נקודה. הגיעה בצמוד לנפטון ביום שבת. ביום ראשון, הגיעה בצמוד לנפטון. אנחנו מרגישים את זה לכל אורך התקופה הזאת, כפי שאמרתי. הירח יהיה בתלה, זה ירח שהוא חסר סבלנות, זה ירח שהוא קצת לוחמני. הוא נמצא במרובה למרס בבוקר יום ראשון. שימו לב, גם בכביש, גם בבית, גם בעבודה, אל תהיו עצבניים מדי. אל תמהרו להגיע לשום מקום. תנשמו עמוק. זה זמן שיכול להיות קצת קצבי מדי, קצת אגרסיבי מדי, יום ראשון בבוקר. אבל החדשות הטובות הן שמרקורי ביום הזה יתחיל, יעצור מתנועתו אחורה ויחל את תנועתו קדימה, ותוך כמה ימים גם הניווט שלנו בדרכים וגם המחשבות והדיבור שלנו והתקשורת שלנו וכלי התקשורת שלנו יפסיקו לעשות את הבעיות הרגילות של מרקורי בנסיגה ויתחילו לפעול בתקינות. יש לי חברה שנולדה במרקורי בנסיגה, וכל פעם שיש מרקורי בנסיגה, או לפחות הפעם כשהיה מרקורי בנסיגה, היא שאלה אותי, כלומר יש כמה כאלה ששואלים אותי, אבל היא הפעם שאלה אותי, מה, יש מרקורי בנסיגה? אמרתי לה, כן. אמרתי לי, כי פתאום כולם מבינים אותי. היא נולדה עם מרקורי בנסיגה, והיא מרגישה וזה הרגשה שיש להרבה אנשים שנולדו עם מרקורי בנסיגה, שכשהוא נסוג בשמיים, פתאום הכל עובד כמו שצריך. אבל כשלא, הם מרגישים שהם קצת הפוכים מהשאר. אז מרקורי יתחיל לנוע קדימה ויתפוס מהירות לאורך הימים הקרובים, ודברים יתחילו להסתדר. בערב של יום ראשון, הירח יעמוד במרובה לפלוטו, להיזהר לא להיות דרמטי מדי, לא להיות אובססיבי מדי, ולא להיות אבסולוטי מדי או אינטנסיבי מדי. כלומר, לתת לאנשים אחרים גם להשפיע עלינו רעיונית, להיות יותר גמישים. יום שני, ה-16 לחודש, הוא ירח חדש. תזכרו שתמיד בימים לפני הירח החדש, היומיים לפני והיום אחרי, זמן של החתמה אנרגטית, זמן שחשוב מאוד שנשים לב מה עובר לנו בכלי. אם עוברים שם פחדים, אם עוברים שם תאוות, אם עוברים שם כעסים, הדברים האלה מוכתמים ונשארים איתנו במעגל הירחי החדש של 29.5 ימים או 28.5 ימים, תלוי אם אנחנו מדברים על הסינודי או הטרופיקלי, אם אני לא טועה, או שיש איזה שמות אחרים, אבל בעיקרון זה פחות או יותר, בוא נאמר, 29 ימים של מעגל חדש. הירח הזה יהיה ב-26 תלה, הוא יהיה בצמוד לאורנוס, הוא יהיה במרובה
לפלוטו, וזה לא ירח שקל להתמודד איתו, זה ירח שיכול להביא מהפכות, זה ירח שיכול להביא קריזות, זה ירח שיכול להביא משברים פתאומיים, זה ירח שיכול להביא שינויים מאוד גדולים, זה ירח שיכול להביא שינויים שבסופו של דבר מביאים לטרנספורמציה עמוקה בחיים שלנו, גם לטובה, לא רק לרעה. ששינויים שאנחנו ייחלנו להם לאורך זמן ארוך, עכשיו יש להם את ה... הם יכולים להתפתח לכדי הפריה, הם יכולים הפרח הזה יכול להיפתח אצלנו בשטח. הרבה פעמים הפתיחה שלו היא לא חלקה, היא קונפליקטואלית, היא מאתגרת. מה חשוב לי שנעשה בזמן הזה? א', שלא נהיה אגרסיביים או לוחמניים מדי, אבל שכן נעמוד על זכויותינו, שכן נהיה מחוברים לעצמנו ולרצונות שלנו. שכן נראה את המטרות שלנו לנגד עינינו ונתקדם קדימה. זה ירח מרדני. זה ירח שיכול להפיל מכוחו את הממשל הישן. להפיל את הרודנים הישנים. להפיל את מי שמלך בכיפה, את הרעיונות שמלכו בכיפה בעבר, את האנשים שמלכו בכיפה בעבר. וכמובן שאני מדבר על זה גם במובנים ציבוריים ואנושיים, אבל גם במובנים הכי אישיים שלנו. אם יש לנו רעיונות או קונספטים או התנהגויות שמשלו בנו בעבר והגיע זמנם לצאת ולרדת מכס השלטון, זאתי אופציה בשבילנו להתחיל משהו חדש, להנץ מה שנקרא, ולעשות זאת, לעשות זאת עם מחשבה שהיא מאוד ייחודית, מאוד מתקדמת, אפילו גאונית באופי שלה, מחוץ לקופסה. ממה אנחנו צריכים להיזהר? קודם כל, לא להיות אינטנסיבי מדי. המרובה הזה לפלוטו יכול לשנות סדרי חיים גם ללא חפירה כואבת מדי. צריך לדעת מתי להגיד די. צריך לדעת איך לא לזרוק את התינוק עם המים. לא להיות חסרי סבלנות או חסרי הערכה כלפי אנשים שנמצאים כבר בחיים שלנו או פרויקטים שאנחנו כבר מעורבים בהם רק בגלל שאנחנו רוצים את החדש. ובהחלט לשים לב למזג הרוח שלנו. לא להיות טמפרמנטי מדי. סביב הירח החדש הזה. לא להיות חסרי סבלנות מדי. אז יום שלישי, ה-17 לחודש, יום השמעותי בשמיים, כאשר חירון הפצוע המרפא נכנס למזל תלה, הוא ישהה בתלה. תקופה די ארוכה, והכניסה שלו לתלה מבטאת משהו שהוא קומונלי אצל כולנו. קודם כל, מי שיש חירון בתלה מצפה לו חזרת חירון. החירון הזה בדגים נגע בהמון כאבים מוכרים וישנים שהיה ליקום, שהיה לסביבה, שהיה לים, שהיה לטבע. והחירון הזה לתלה מביא את זה הביתה. החירון הזה בתלה מביא את זה הביתה, ופתאום אנחנו מבינים שיש לנו את הכוח. שיש לנו את הכוח ואת היכולת לטפל בפצע בעצמנו. קודם כל שיש פצע. יש פה איזושהי תובנה ראשונית שיש פצע ושזה בידיים שלנו לטפל בו. ושהפצע הזה נגרם, שהוא לא היה שם מתמיד, שהוא נגרם על ידי גורמי סמכות, שהוא נגרם על ידי מערכות שהיו אמורות בעצם לשמור ולטפח אותנו. אם אנחנו מדברים על זה במובנים הכי אישיים שלנו, במובנים למשל מישהו שיש לו חירון בתלה במפת הלידה שלנו, הרבה פעמים לקוחות שלי אני מוצא שאלה אנשים שבינקותם, בילדותם, נגרמה להם תחושה שהם לא מספיק טובים, שהם לא מספיק חזקים, שהם לא באמת יכולים לשנות, שהם עומדים מול דברים שהם גדולים וחזקים מהם, ושאין להם בעצם מה לעשות בנידון. וכאשר הם גדלים, נוצרת בהם תחושה שהם חייבים להוכיח, אולי קודם כל לעצמם, אבל גם לאלה שאמרו להם שהם לא יכולים, שיש להם את הכוח. והם אלה אנשים שהופכים להיות overachievers. אלה אנשים שלכל אורך החיים יש להם הישגיות יתר הרבה פעמים. ושהרבה פעמים יש להם עדיין משהו פגוע שהם שומרים קרוב לחזה בקשר למהות ולזהות האישית שלהם.
אז אם אנחנו לוקחים את זה באופן ככה כללי למה שקורה עכשיו בשמיים, כאשר חירון עובר לטלה, אנחנו קודם כל מבינים שיש פה פצע שנגרם, שאנחנו לא נולדנו ככה, שהעולם לא נולד ככה, ושעכשיו זה בידיים שלנו לטפל בו. והחדשות הטובות הן שאנחנו נהפוך להיות מאוד טובים בטיפול בפצע הזה. והחדשות הרעות הן שאנחנו לא נרפא ממנו באמת אף פעם. וזה קצת טוב, כי התפקיד שלנו כבני אדם, התפקיד שלנו כאנושות, זה אולי מדבר על החירון וטלה הזה באופן מאוד ספציפי. התפקיד של האנושות, דווקא בגלל שהיא מתמודדת עם צפיפות יתר, דווקא בגלל שהיא מתמודדת עם דלדול במשאבים, דווקא בגלל שהיא מתמודדת עם בעיות של זיהום הסביבה, דווקא בגלל שהיא מתמודדת עם רצח המוני של בעלי חיים ושואה מתמדת של בעלי חיים, עם סבל בלתי ניתן לשיעור כתוצאה מתעשיית הבשר והחלב והביצים, ולאתיקה ולמוסר שלנו כבני אדם בנושאים האלה, דווקא בגלל שאנחנו מתמודדים עם הנושאים האתיים, המוסריים, התרבותיים, הכלכליים והפיזיים האלה, אנחנו מחויבים כתוצאה מכך להתמודד עם אותן בעיות. אם היינו למשל רבע מהאנשים על הכדור הזה, לא היה בעיה של מקום, לא היה בעיה של זיהום, לא היה בעיה של משאבים, לא היה כל כך אכפת לאף אחד שחיות מתות או כלומר, זה היה לוקח הרבה יותר זמן. בעצם זה שאנחנו כל כך הרבה אנשים על הכדור הזה, יש האצה. מה שהיה נקרא בתורות העתיקות The Quickening. יש האצה, האצה שמביאה להתפתחות מהירה יותר של האנושות. כתוצאה מהתמודדות עם בעיות שלא היינו מתמודדים איתן, אם לא היינו מתפתחים כל כך מהר. אז החדשות הטובות הן, שכתוצאה מההתמודדות עם אותן בעיות, הייעוד שלנו, כזן, כאנושות, זה להפוך בסופו של דבר לגננים של היקום. לא להיות אדונים על הטבע, אלא להיות משרתי הטבע. לא להיות מי שניתן לו על ידי מה שזה לא יהיה, המקור, לרדות בטבע, אלא מי שניתן לו לשמור על הגן. ואנחנו נוכל להגיע לכל כוכב ולכל מערכת אקולוגית ביקום הזה, ולשקם אותה ולהביא אותה למצב ראשוני, למצב של עדן. זה הייעוד שלנו. אם לא נהרוג את עצמנו בדרך, או ששום מטאור לא יפגע בנו בדרך, לשם אנחנו הולכים, שיהיה לכם ברור. וזה בידיים שלנו כרגע, בדור הזה. ממש בדור הזה, בדור שאתם חיים בו, שאני חי בו, לעשות את השינוי הזה. לקום או לחדול. איזה זמנים מופלאים. אז חירון נכנס לטלה והוא ישהה בטלה עד פחות או יותר יולי 26. כלומר, יש לנו עכשיו משהו כמו 8 שנים לעבוד טוב טוב על הפצע הזה. גם באופן אישי, גם באופן חברתי וציבורי, ולהפוך להיות אובר אצ'יברים. אז יאללה, בוא נעשה את זה ביחד. ולחוד, ולחוד בדלת אמותיכם. אוקיי. הירח ביום שלישי ה-17 לחודש יעמוד במשולש לשבתאי. יום מצוין לעבודה, יום מצוין לקחת פרויקטים קדימה, יום מצוין לקחת אחריות על הכתפיים. יום מצוין לבקש דברים בעבודה, לקדם דברים בעבודה. מה שכן, אם זה נוגע לעניינים של כסף, שים לב שאנחנו לא מבקשים יותר מדי. בכלל, במערכות יחסים ובכל מה שקשור לסיפוק שלנו או להכנסה, ונוס עומדת במולות ליופיטר בימים האלה. לדעת מתי זה די, לא לבקש יותר מדי, לדעת להסתפק גם במה שיש, אם זה בסדר. לא להיות אקסטרווגנדי מדי, לא להיות מוחצני מדי, ולהיות דיסקרטים, להיות ענבים וסליחה, וצנועים. לא לקפוץ מעל הפופיק. הוונוס הזאת עומדת גם במשולש לפלוטו,
מה שאומר שכרגע הסיפוק האמיתי, העוצמה האמיתית נובעת דווקא מבפנים, אל תחפשו את זה בחוץ. אחרי הצהריים של יום שלישי, הירח עומד במשולש למרס, מכניס הרבה אנרגיה, עוד פעם, לשים מטרות ולהשלים אותם. זמן מצוין גם לפעילות גופנית אחרי הצהריים של יום שלישי. וגם בלילה הירח יהיה במשולש לפלוטו. יום שלישי בלילה יכול להיות מעניין גם מבחינות אינטימיות. והוא יעמוד בצמוד אל ונוס. במיוחד בכל מה שקשור למערכות יחסים, אינטימיות, אהבה, סיפוק, הנאה, כיף חיים. יום שלישי בלילה, פעמיים כי טוב. יום רביעי, ה-18 לחודש, שבתאי, נכנס לנסיגה. אני לא הולך להתייחס הרבה מתוך מחשבה תחילה לנסיגה הזאת של שבתאי בווידאו הזה. הוא ישהה שם במשך לפחות כמה חודשים. ובעיקרון הנסיגה של כל כוכב מהווה לנו איזושהי נקודת מבט אחרת על הנושאים שעליהם הוא אחראי. הנסיגה של שבתאי, ביג די, הולכת לעשות קצת בלגן בסדר הטוב שאנחנו היינו רגילים אליו. אבל השינויים האלה בסופו של דבר יהיו לטובה, מה שנקרא קצת ריסטרקצ'רינג. השמש בצמידות לאורנוס ביום רביעי. כל אורך הימים האלה הצמידות הזאת לאורנוס מביאה רצון להתקדם קדימה, כפי שאמרתי, ולצאת מהקופסה בחשיבה שלנו, להיות יותר מרדנים. אנחנו צריכים לשים לב גם לסבלנות שלנו, במיוחד ביום הזה, ולהיות מאוד מאוד גמישים, לא לצאת מהכלים, לדעת לשנות את התוכניות שלנו, לדעת לשנות את המטרות שלנו בהתאם למידע חדש שנכנס. זמן גם לגילויים, להמצאות, לפטנטים, לגאוניות שתופיע בעולם. הירח יהיה בתאומים באותו יום, במשושה למרקורי. איזה כיף, יום של תקשורת מצוינת, יום של חשיבה מבריקה, ממש מצוין. יום חמישי, ה-19 לחודש, הירח במרובה לנפטון אחרי הצהריים. אז כל החשיבה הזאת קצת מתבלבלת, אנחנו הופכים להיות קצת שכחניים, ועדיף להתרכז בדברים של אמנות, יצירה, קולנוע, פנטזיה, רוחניות, טבע, פחות לאמץ את המוח השמאלי שלנו. וביום שישי, ה-20 לחודש, השמש נכנסת לשור, מזל טוב לכל השברים, איזה כיף לכם, תחגגו. גם אני שור, אבל אני ממש ביום האחרון של שור, אז יש לי עוד איזה חודש לחכות. כשהשמש נכנס לשור, כולנו יכולים להיות יותר נהנתנים, ליהנות יותר מאוכל, ליהנות יותר משתייה, ליהנות יותר מהגוף שלנו, ליהנות מזה שאנחנו חיים בקיום הפיזי. עוד פעם, לחגוג את החיים, אמרתי את זה שבוע שעבר, אני אומר את זה גם השבוע. השמש נכנס לשור, תחגגו את זה שאתם נושמים, כפי שאומר פרם רבת הגדול. הירח יהיה בסרטן, במצב שנקרא פריג'י, שהוא הכי קרוב לכדור הארץ ולכן הכי משפיע, במשושה לשמש אורנוס הזאת. זה יכול להיות ערב עם הרבה מאוד אינטימיות, הרבה מאוד רוך, חדשנות בכל המובנים האינטימיים, הביתיים, ערב שנפלא בו לארח, ערב שאפשר להתנסות בו בדברים חדשים שלא ניסינו בעבר, יום שישי בערב. בכלל יום שישי. אבל זה עם הרבה מאוד מלודרמה גם כן, אז לא להיות יותר מדי מלודרמטיים. ושבת, ה-21 לחודש, אותו הירח בסרטן הרגישי, במולות לשבתאי. זה יום שיש לנו הרבה פחות ביטחון עצמי בו. יום שאנחנו יכולים לקבל קצת מקלחת קרה מאנשים. אז להיות יותר מעוגלים ביום הזה, ולהבין מראש שאנחנו קצת פגיעים ביום הזה, ולתת לעצמנו את הריפוד הדרוש. וזהו, אני רק אזכיר שב-22 לחודש מתחיל המטר מטאורים של הליירידס, שאנחנו נוכל לראות אותו. אני אדבר על זה עוד בווידאו הבא, אני לא רוצה להאריך יותר מדי. אני רוצה להודות לכם על השיתופים של הסרטון הזה, ועל התגובות של הסרטון הזה.
שאתם מוסיפים לו ועל הלייקים, כי זה כל פעם עוזר לעוד אנשים לראות אותו, אז תודה רבה לכם על זה. נשמח תמיד לשמוע מה אתם חושבים על הסרטונים האלה ולקבל גם פידבק שיכול לעשות את הסרטונים האלה טובים יותר מבחינתכם. אם יש לכם עוד הצעות, אם הייתם רוצים לראות יותר שאני משתף אנשים, אם יש משהו שחסר לכם, אני תמיד שומע. כמובן, לשיעורים פרטיים, לייעוצים אישיים בנושאים אסטרולוגיים ולקורסים, אני מאוד אשמח לשמוע מכם. שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה, תודה שאתם מקשיבים. נמסטה ולהתראות, כאן בועז פיילר. כל טוב.